בת חודשיים. אני ישנה מתוך אמונה. אני בת חודשיים. השינה היא מתפילה. שטוב להיות אחות קטנה. שאני חרצן אישה. שיצמח מחריץ אישה. להיות לאישה ולא לבובה. אז היות שהנושא אכן מלווה אותי נראה מאז ומתמיד, זה מהספר השני שלי, משתקפת כמו עושר. השיר גם מופיע במלכה הרומה, שזאת אנתולוגיה לשירת מחאה. אני נשיף. יש פה עוד אגף קצת מוזמח. זה שיר ללא כותרת. הייתי מכונית שנוסעת בלי דלק, ומהר. מילאו את המיכל שלי אלימות וקרטעתי עד שפסקתי. חזרתי לנסוע. צחורה ואיטית יותר, נוטפת תקוות שומן, שידע איך לחזור הביתה.